השיפוצים בבית כבר הפכו לחלק מהחג, אבל לא חייבים לשבור את הקירות. בכל שבוע נבחן שדרוג אחר לחדר בבית. הפעם ניכנס לחדר של הנסיכה של הבית. זה החדר של תואר. שיפצנו את הדירה לא מזמן. זהו, החדר לא נגענו בו מאז, ורצינו קצת להחיות אותו. מה מפריע לכם בחדר? הוא ריק מדי. הוא ריק, הוא לבן. קצת צבע, קצת חיות. להראות שיש פה תינוקת. כדי לשדרג את החדר של תואר הקטנה בהתאם לתקציב וביום אחד, פנינו למומחים של תוכנית חיסכון. החלון הזה ממש צמוד לנו לפינה. מה את ממליצה? אני ממליצה שנעשה כאן איזשהו וילון בגובה מלא, מהתקרה עד למטה. אפשר לעשות בורדר בחצי גובה, שמסתיים בחלון וממשיך יוצא מהצד השני. יעקב, אני צריכה את העזרה שלך. אני רוצה לתת בחדר הזה, להרים אותו, לעשות אותו הרבה יותר רומנטי ונעים ברמה של ילדות קטנות. כלומר, לעשות פה שירן, פרופיל שירן מסביב לתקרה, לתת לו צביעה בצבע ורוד מעניין, שמחייתן לי גם ניתוק וגם חיבור בין התקרה והקיר. יש לנו 6 שעות, בואו נתחיל. יצאנו לדרך. במקום טפט שלם, על הקיר הודבק בורדר שחילק אותו לשניים. רק החלק התחתון של החדר נצבע בוורוד. בינתיים צבענו פרופיל דקורטיבי, גם הוא בוורוד, והוא הודבק על הקיר. במרכז אחד הקירות בנינו בית מחלקי הפרופיל שנותר, והוא נצבע בצבע מגנט. הוספנו וילון וריהוט משלים שמתאים לגיל של תואר, ולפי שעון העצר של תוכנית חיסכון, בתוך 5 שעות ו32 דקות, החדר עבר מהפך. עשיתי וילון נסיכתי בשתי שכבות וקשרתי סרטים ורודים כדי קצת לעשות את זה ילדותי. הגוון הוא ניטרלי, ואם רוצים אפשר באיזשהו שלב להוריד את הסרטים האלה, וזה מתאים לכל גיל למעשה. עשינו פה פרופיל עליון, פרופיל דקורטיבי, עשינו פרופיל באמצע הקיר, צבענו אותו בצבע מים, על בסיס מים. כמו כן בנינו בית וצבענו בפנים צבע מגנט. עלות ולקוח של הפרופילים הוא פחות מ-400 שקל. עלות הצבעים פה, שצבענו גם את שתי קירות החלק התחתון, פחות מ-350 ש"ח. בסך הכל הצלחנו לעמוד בתקציב, וכעת נותר רק להראות להורים את התוצאות. וואו. וואו. יואו. תראי. שלחתי מסדרת תמונות של תואר. בחרתי בכוונה 3 צילומים שחור לבן שיתנו לכם רגעים שלה שהם קסומים. לא ציפינו שדבר כזה יכול לקרות ביום אחד. גם הצבעים, עשה פה אווירה ממש חמימה. אווירה של חדר של נסיכות. גם עם תקציב מצומצם, אפשר ליצור בקלות חדר מלכותי.